אזרחי ישראל היקרים, החמאס פתח במלחמה אכזרית ומרושעת. מה שקרה היום לא נראה בישראל, ואני אדאג שזה לא יקרה יותר. צה"ל יפעיל מיד את כל עוצמתו כדי להשמיד את יכולות חמאס. נכה בהם עד חורמה וננקום בעוצמה על היום השחור הזה שהם עוללו למדינת ישראל ואזרחיה. את כל המקומות שהחמאס נערך בהם, של עיר הרשע הזה, כל המקומות שהחמאס מסתתר בהם, פועל בהם, נהפוך אותם לאיי חורבות. אני אומר לתושבי עזה, צאו משם עכשיו, כי אנחנו נפעל בכל מקום ובכל העוצמה. אני פונה עכשיו לכל אזרחי ישראל. אנחנו ניצבים יחד במערכה. המלחמה הזאת תיקח זמן. היא תהיה קשה. ימים מאתגרים עוד לפנינו. אבל אני יכול להבטיח דבר אחד. בעזרת השם, בעזרת הכוחות המשותפים של כולנו, בעזרת אמונתנו בנצח ישראל, אנחנו ננצח.